הרבה נרצחו, הרבה נטבחו, הרבה נעלמו, הרבה נחטפו. הרגשתי ממש שזהו, כאילו הלכו לי החיים. הזכירו אותנו. רציתי לפתוח את הדלת ולצאת. וידעתי שברגע שאני אפתח את הדלת, אני אמות. הבטיחו לנו שלא תהיה עוד שואה, כי יש לנו מדינה. בשבת השביל אוקטובר עברנו שואה. עברנו שואה. היום אני הולכת לשמוע סיפור מאוד מרגש. על שלוש דורות שגרו בכפר עזה. סבתא, אם ונכדה. בואו נלך לשמוע את הסיפור שלהם. את תושבת כפר עזה, וסבתא שלך תושבת עזה, ואימא שלך, ואתם בעצם... שלוש דורות נמצאים שם, בכפר עזה. הרי סבתא שלך היא בין המייסדים, נכון? של הקיבוץ. בואי נספר לנו על, על אותה שבת, איפה את היית. אני הבנתי שאת לא היית שם, אמא שלך לא הייתה שם. בואי נספר לנו ככה את כל מה שעברתם עד, עד הרגעים ששמעת את מה ששמעת. זה היה השבוע של חול המועד, אז אני כל השבוע הייתי בבית, וחזרתי לבסיס לסגור שבת. אני קצינה, אז אני כבר שנתיים בקבע, אז חזרתי לסגור שבת, ו... באותה שבת אני לא הייתי בבית, אח שלי הקטן גם לא היה, הוא גם היה בבסיס סגר שבת. אחותי הקטנה גם לא הייתה, וגם אח שלי הגדול. זאת אומרת, רק סבתא שלי הייתה, ואבא שלי היה, ודודים שלי היו. ואני הייתי זמינה, אז באותו בוקר קמתי מההודעות, וראיתי שיש בלגן. תמיד שזה מתחיל, אז השכבת גיל שלי, כותבים בקבוצת וואטסאפ שלנו, הם אלה שראשונים מעדכנים. אז פעם הם כתבו שיש בלגן שבחיים לא היה. אבל אז ההודעות נהיו יותר, יותר חמורות. ההודעות הפכו להיות הרבה יותר מלחיצות ומשהו שעוד לא היה. אני דיברתי עם אבא שלי בבוקר ב-6:50, והוא היה צריך לבוא אליי לבסיס, לבקר אותי, להביא לי דברים. גם דיברנו לפני זה, יום לפני זה בשישי, הוא אמר, אולי אני אבוא אליך כבר היום בערב, בשישי. אמרתי, לא, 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 תבוא מחר בשבת. ואז הוא התקשר אליי ואמר לי, אני לא בא, יש פה בלגן שבחיים לא היה. וכבר הקפיצו אותי לחמל, הוא עובד בחמל של המועצה, ובדרך כלל שיש איזשהו סבב, אז הוא הראשון שם, כי הוא אחראי על כל התקשורת. הוא אמר, אני לא בא, כבר הקפיצו אותי, ואני לא בא אליך, יש פה בלגן שבחיים לא היה. שבאיזה שעה זה היה? 6:53. זה היה בעצם הודעה האחרונה. אני תוך כדי דיברתי עם סבתא שלי גם, ואני תוך כדי התעדכנתי בקבוצות וואטסאפ של הקיבוץ, ותוך כדי מדברת איתה, והיא ידעה קצת פחות ממני, היא שמעה את הרעשים, ואני ידעתי בפועל מה קורה, כשראיתי שהם כותבים כבר, כבר שיש מחבלים, והיא אומרת לי, אני שומעת דפיקות, אז אני ידעתי כבר שזה יריות, אבל ניסיתי כזה רק להרגיע אותה. אני אמרתי לה, פשוט היא בשקט. ואז בשעה מסוים כבר שלחו הודעות בקיבוץ, אז היא כבר הבינה שזה מחבלים. היא הייתה פשוט לעמד, לבד סגורה. ואני הצלחתי לדבר איתה כל פעם בהודעות כזה, עד 14:00, ומשם... אני מראה לה קליטה, אני מראה לה סוללה, ומשם כבר... לא ידעתי מה קורה איתה. ובאיזשהו שעה, אני אמרה שהאחים שלי מתחילים לכתוב, כאילו חבר'ה, אבא לא עונה. מה קורה, מה עושים? ואני... פתאום קלטתי שהוא גם לא עונה, עוד שעוד הייתה קליטה, עוד יותר בבוקר. ואז ניסינו לעשות מה שאפשר, לדבר עם אנשים, חלק מהאנשים שניסינו לדבר איתם, הם בעצמם כבר לא היו בחיים. ואפילו אמרנו לשכנה שלו, תלכי אליו, תלכי לראות אם הוא שם, תלכי לראות מה קורה. והיא יצאה והלכה לראות, אבל היא לא ראתה אותו, והיא חזרה הביתה. ובדיעבד הבנו גם שזה ממש... היה מסוכן שהיא בכלל יצאה, כאילו הכל, כל השכונה הזאת היה במחבלים, אז היא בנס גם, היא בסדר. וואו. כן. מתי הבנתם שקרה משהו לאבא? מתי הגיעה הידיעה? ברגע שהוא כבר לא ענה הרבה זמן, אז ממש נלחץ.
ואז היום עובר ועובר, וכל אחד מהמקום שלו התרכזנו בבית של הבת זוג של אח שלי. התרכזנו שם, והזמן עובר, ואנחנו לא יודעים כלום. אנחנו רק רואים מודעות של אנשים בקיבוץ, כאלה שכותבים שיורים עליהם, כאלה שכותבים יש לי אצלי מחבלים, אבל אנחנו לא יודעים כלום על אבא, שום דבר. גם לא היה לנו מאיפה לקחת את התשובות, כי לא היה צבא, ועד שהוא הגיע, הוא לא הלך בכלל להציל אנשים, הוא הלך רק להתעסק קודם כל במחבלים, והצטרפו אלינו כוחות של הצבא לקבוצה של הקיבוץ, ושם התחלנו להגיד להם ולשלוח הודעות ולשלוח מיקומים, ואנחנו שולחים של אבא שלי ושל סבתא שלי, ועשינו כל מה שאפשר, דיברנו עם כל מי שהיה אפשר, אבל הרגשנו שאנחנו מדברים לקיר, כי הם אומרים לנו שולחים, שולחים, בפועל לא קורה כלום. ואז מגיע הלילה, ומצד אחד אני כל הזמן פשוט רציתי ללכת לשם. לא עניין אותו כלום, פשוט ללכת לקיבוץ, ללכת, כאילו, אנחנו ראינו את המיקום שלו כל הזמן, מהשעון ומהטלפון, רק רצינו ללכת אליו, אבל אי אפשר. אז אי אפשר גם לישון, כאילו, אני זוכרת שכל פעם נרדמנו ל-10 דקות וקמנו, כאילו, אני, והרגשתי פה שאני לא נשמת ושכזה שורף לי ממש בלב, כי אני פשוט לא יודעת מה קורה. ואז בשבת, בראשון בבוקר, קיבלנו שיחת טלפון שסבתא שלי חיה, וזו הפעם הראשונה שהצלחתי לנשום לרווחה, כי עד אותו רגע הייתי בטוחה ששניהם מתים. ואז כל המיקוד הפך להיות על אבא. מיקומים של אבא, וללכת אליו, וללכת אליו, אנחנו יודעים איפה הוא, ואנחנו יודעים להם איפה הוא. הוא בחנייה, הוא ליד הבריכה, תלכו לשם, תלכו לשם. ורק בצהריים, 1:30 בערך, ביום ראשון, מישהו, אחד החיילים, הצליח לתקשר עם אח שלי ולהגיד לו שהוא זיהה את אבא שלי, שוכב שם על הדשא. לפי הקעקועים הוא זיהה אותו. ואז כבר לא היה דרך חזר. וואו, כבר יותר מ-24 שעות שאתם במצב שלא יודעים מה קורה, ובדרך לא דרך גיליתם את זה שאבא שלך לא בחיים, שהוא נרצח. מה הייתה התחושה שפתאום קלטתם את זה באחת? חיפשתם, עשיתם לחפש סימני חיים, ופתאום הידיעה הזאת. זה הרגע שהכי קשה לי, כאילו, אני מדמיינת את זה, את הרגע שהודיעו לנו, וכאילו שם הרגשתי ממש שזהו, כאילו, הלכו לי החיים. כאילו, היינו כולם באותו בית, וכל אחד מנסה לעשות מה שהוא יכול, וגם שנייה לפני זה דיברתי עם אנשים, התקשרתי לאנשים, כאילו, תראו מה קורה עם אבא שלי. ואז שמעתי, כאילו, צרחה של בכי, ואז האימא של בת זוג של אח שלי אמרה לנו, עומר מת. ואז צרחנו כולנו. ושם את ממש מרגישה ש... כאילו שלא בא לך לחיות ולא בא לך יותר כלום. והוא היה פשוט השמחה של הבית, כי הוא היה... הוא חי את החיים כזה, כאילו שכבר... את כבר לא שמה לב מרוב שהוא... זה לא שהוא לפעמים שמח, הוא כל הזמן חי, כל הזמן... זה כבר רגיל, זה ברקע. כאילו כל הזמן אבא שלי שמח, אבא שלי מתלהב, ואבא שלי... ונתניה, את לא מנהל מה עשיתי, ואת לא מנהל מה הבאתי, ואת לא... הוא לא נח לרגע. כל הזמן בעשייה, כל הזמן... עושה דברים חדשים, יש גלים ובים, ואני יותר מרחמת עליו משל, אני מרחמת על עצמי, כאילו. אני, אין לי מרשה כזה כבר, שאני לא חיה, אני שורדת את הדבר הזה, אבל בשביל לא כואב לי, כאילו, איך אפשר לקחת בן אדם כזה שכל כך אהב את החיים, וכל כך התלהב מהם, כל כך העריך אותם, והיה לו
אמנם הוא הקשיב הרבה חלומות, אבל גם היה לו עוד הרבה, כי הוא לא הפסיק לחלום, אז... וואו, איזה נקודה אבל חזקה שהוא לא הפסיק לחלום. שזה משהו שכולנו יכולים לקחת את המקום הזה, שלא להפסיק לחלום, גם בגיל 50, ולרצות עוד דברים, ולרצות עוד לסנות, ולשנות, ו... זו נקודה מאוד מאוד חזקה של לחיות את החיים. בסוכות ביום שישי בערב, אז היה לנו ארוחה משפחית, אני לא הייתי כי סגרתי שבת, וגם אח שלי לא. אז אבא שלי היה עם אח שלי הגדול ועם אחותי, אבל אני לא זכיתי להיות שם איתו בחג. ואם הייתי, אז גם הייתי חוזרת איתו הביתה. אני יכולה לנצלת שהיית בארץ. אורית יקרה, קודם דיברתי עם נטלי, הבת שלך, אחד מכולך ארבעה ילדים, ברוך השם שיש לך. גם היא וגם את לא הייתם שם, ברוך השם גם כל הילדים לא היו שם, ממש חסדי השם. ואימא שלך כן הייתה שם. וגם הגרוש שלך אומר שהוא נרצח, שמקום דמו. אני מתארת לעצמי שבתור בת שדואגת כל כך לאימא שלה שנמצאת שם, ופתאום באמצע נותק הקשר ולא היה איך ליצור קשר, אני בטוחה שאת עברת עם עצמך תחושות כל כך כל כך קשות ולא פשוטות, עד שברוך השם גילית והודיעו לך שברוך השם היא בחיים והכל בסדר. אבל השעות האלה המורטות עצבים, אני רוצה לשמוע ככה מהמקום שלך, מהתחושה שלך, איך את עברת אותן. ויותר מזה אני אשאל, בשנת 2014, ראיתי באחד הערוצים שאת ובעלך, בזמנו שהייתם נשואים, דיברתם על העניין הזה מול הילדים, זאת אומרת, הילדים עוד קטנים, ודיברתם על זה שכן, שיכול להיות שיהיה מצב שמחבלים יכנסו לארץ, והם יעשו את מה שיעשו, ומחבלים יסתובבו פה, והם יהרגו וירצחו, וזה לא יאומן, זה היה בשנת 2014, והנה פתאום... פתאום זה קרה. אז כן, אני, שחזרנו מצוק איתן, באו לצלם אותנו, ופחדנו עוד מהטילים, אבל איכשהו מהטילים כבר הסתדרנו, כי מצייתים להוראות, יש אזעקה, אנחנו נכנסים לממד. אבל באמת היה לי תמיד חרדה, שמה יקרה אם תהיה חדירה. אבל חדירה תמיד דמיינתי, אם חלילה תהיה חדירה, אז תהיה חוליה של 10 אנשים, 15 איש, ויש לנו כיתת כוננות. גיסי הוא הראש, הוא מנהל של הכיתת כוננות הזאת, ומאוד שמחתי עליו, הוא תמיד הרגיע אותי, אם תמיד היו עושים אימונים, מה קורה, הוא אמר לי, תקשיבי, נגיעה אחת קטנה בגדר, כל צהל פה, אל תדאגי, אנחנו רק הפלסטר, בכמה דקות הראשונות עד שצהל מגיע, אנחנו פה הכיתת כוננות, אנחנו 15 איש, מתורגלים עם נשקים, אין לך מה לדאוג. ובאמת איזה מין מחשבה כזאת, הדחקתי אותה כל הזמן, כי אתה גם לא יכול לחיות בכל מן בהרגשה שכל רגע ייכנסו לך לבית וירצחו אותך, אז אתה מדחיק את זה, ואתה אומר, לא, לא, זה בסדר, הם לא יעיזו, הם לא יכולים, אין להם יכולות, אין להם רצון, ויש לי את הצבא ששומר עליי, יש לנו גדר עם חיישנים, באמת, שואל היה נוגע בגדר, כולם היו מוקפצים. באותה שבת ארורה, הכל קרס. הכל קרס. הגדר המדהימה הזאת, בשניות הם ניתקו את כל החיישנים. לא היה שום, לא היה צבא. לקח 4 שעות עד שהגיע החייל הראשון. את יודעת כמה אפשר להרוג ב4 שעות? אנשים... בלי נשקים, אזרחים, יושבים בבתים שלהם, ב6 בבוקר עם הפיג'מות,
עם המשפחה שלהם בתוך ממד, והטרוריסטים, הנאצים האלה, פשוט עוברים בית-בית ורוצחים את כל מי ששם. ואני לא אגיד מה עוד הם עשו, אבל הם עשו גם יותר מזה והם גם התעללו. סבא שלי הוא ניצול שואה מלטביה, כל המשפחה שלו נרצחה בלטביה. הוא חזר, הוא הצליח להינצל ולעלות לארץ היחידי. הוא הקים משפחה, הוא עלה עם עלו לחדרה, והוא כל הזמן היה מפמפם לנו שזה לא יקרה שוב. ואנחנו תמיד אמרנו לא, שזה לא יקרה שוב, ותמיד הבטיחו לנו שלא תהיה עוד שואה, כי יש לנו מדינה. ובשבת השביל אוקטובר עברנו שואה. עברנו שואה. בדיוק כמו שהיה עם הנאצים, יהודים החביאו תינוקות שלהם בארונות. יהודים היו צריכים לחסות ילד לשכב על הבן שלו בשיחים כדי לספוג את הכדור שהילד יישאר בחיים. והיום, לפני השינה, כל מה שאני יכולה לחשוב זה על החברים שלי שנרצחו, על חברה שלי, הדר, שנרצחה עם הבעל שלה, ויש לה תינוקות בני 10 חודשים, 10 חודשים, הם החביאו אותם בארון והתינוקות צרחו, ומה שעשו המנוולים, הם השתמשו בזה כפיתיון. וכל מי ששמע את הבכי של התינוקות האלה ובא להציל אותם, ירו בו. לא נתנו לאף אחד להציל 13 שעות, תינוקות בכו. מרעב, מפחד, מהרעש, מזה שאין להם אמא ואבא, מזה שכל הזמן טילים ורעשים ויריות. ולא נתנו לאף אחד להתקרב אליהם, התרצחו את כל מי שהתקרב. החברה שלי שכותבת לי בוואטסאפ, ירו בבעלי, ירו בבעלי, תעשו משהו, כותבת, מאלן וואטסאפ, יש לנו וואטסאפ של הקיבוץ. אנשים כותבים שם בוואטסאפ, כאילו מישהו, אולי שם מישהו ישמע אותם, כי לא היה שום תקשורת אחרת, לא היה צבא, לא היה אף אחד. כתבו בוואטסאפ, יורים בי, יורים בי, שאנחנו מכירים את כולם. אפשר אמרנו שמישהו ילך לבית של, אני לא רוצה להגיד כרגע שמות, שמישהו ילך לבית של כך וכך, ירו ב... האישה כותבת ירו בבעלי. אבל אין מי שילך, ואין מי שיציל, ואין מי שיבוא, ואחר כך דממה. וביום שני מצאו אותם שרופים, את הבעל ואת האישה. ידעו כבר שהם נשרפו, ידעו שמצאו אותם בבית, אבל לקח 3 שבועות לקבור אותם. 3 שבועות לא היה זיהוי של דנ"א, רק תאריך באיזה מצב היו הגופות. ואז התחיל מסע לוויות. הייתי ב-12 לוויות ביום. 12 לוויות? היית פעם ב-12 לוויות ביום. 60 איש קברנו. בשבוע וחצי 60 איש. משפחות. משפחת קוץ. חבר שלי. חבר עדות שלי. אבא, אמא ו3 ילדים קברנו אחד ליד השני. אנשים טובים. אנשים קיבוצניקים, טובי לב בחיים, לא פגעו בחיה הם לא פגעו, בחתול הם לא פגעו. אנשים הכי טובים שאת מכירה, חקלאים, שאוהבים את המדינה שלהם, שאוהבים את הקיבוץ שלהם. הקיבוץ שלנו בישראל הוא בתוך התחומים של המדינה, של מדינת היהודים. ורצחו אותנו כי אנחנו יהודים. ומשפחה שהייתה לידם, רצחו את האבא והילדה, את האימא ו3 ילדים, חטפו. פשוט מזעזע, אני לא מבינה איך העולם שותק, איך העולם שותק, איך העולם... ילדים מוחזקים בעזה במנהרות, איך העולם לא רואה את זה? כועסת, אני כועסת, על כולם אני כועסת. הזכירו אותנו. וואו. הייתה עוד ילדה קטנה, אביגיל, בת 3. ההורים שלה נרצחו. ממש בהתחלה, כשהכל התחיל. היא רצה לשכנים, דופקה בדלת, ילדה בת 3. הם פתחו את הדלת, הם רואים אותה, ילדה קטנה מלאה בדם. הם חשבו שהיא נפצעה והתחילו לנקות אותה, והבינו שזה כנראה דם של ההורים שלה. הם כנראה חיבקו אותה, או שלא יודעת מה קרה, היא צריכה לברוח.
לקחו אותה, הם ניקו אותה, ניסו להרגיע אותה. ואז לאבא קראו לה כיתת כוננות, אמרו לו, תקשיב, אתה חייב לבוא עם הנשק, כי מסתובבים פה המון, המון מחבלים, היו 300 מחבלים בכפר עזה. קולט את המספר? 300 מחבלים היו בכפר עזה. הוא רץ והתחיל לנסות להציל את האנשים ליד, שהוא חזר הביתה, הוא לא מצא את אשתו. אשתו, שלושת הילדים, ואביגיל הקטנה. איפה? מה? כמה רוע יכול להיות בעולם? גם ב-2014, כשאמרתי, וואו, אולי אם לא דמיינתי דבר כזה, נראה לך שמישהו היה מדמיין סיטואציה כזאת, מישהו היה גר שם? מישהו היה מגדל שם ילדים? אבל אז מה? המדינה הייתה מתחילה מהקו החידומי אשקלון, ואז אשקלון היו חוטפים, כאילו... לא חשבנו שנהיה מגן אנושי, חשבנו שאנחנו מיישבים את האדמות שלנו, שלנו, זה ישראל, זה ישראל, זה מדינה יהודית. זה מדינה שלנו, זה, יש אנטישמיות בכל העולם, אבל אנחנו בכוונה, אני בחרתי לגור במדינת ישראל, כי ידעתי שזה מקום מוגן, שהבית שלי מוגן, ששומרים עליי. לא שמרו עליי. לא שמרו על המשפחה שלי. לא שמרו על החברים שלי. אמא שלי בנס ניצלה, אחרי 30 שעות בממד, התפתחות הממד הייתה מיובשת. בלי מים וביזל, שם נתנו לה אינפוזיה ו... איכשהו אישה בת 83 שרדה את זה, למרבה הציניות, מה שהציל אותה זה קסם שנפל אצלה בבית. ונפל מלא טיח ולבנים על דלת הממד. זו הייתה הסיבה היחידה שלא הצליחו להיכנס לממד. כל היום היו אצלה בבית, יצא אחר כך החוצה, פתחו שם שולחן אוכל המחבלים. הם אכלו, הם שתו, הם תכננו דברים מחוץ ל... יש לה בוסטן כזה, הם ישבו מחוץ לממד, וכמובן החלון היה סגור, והיא שמעת אותה מעבר לחלון, יושבים ומתכננים. וואו. ומרוקאית, אז היא קצת מבינה ערבית, והיא שמעת שמות של אנשים מהקיבוץ, היא שמעת מספרים, היא שמעת תכנונים, והיא מזהה. הם ידעו שמות, הם ידעו דברים, הם ידעו איפה הנשקייה, היה קרב מאוד קשה בנשקייה. כשהכיתת קודמות הלכה לקחת נשק, היה אסור להחזיק נשקים בבתים. אז הם חייבים לבוא לנשקיה לקחת נשק. היה שם קרב נוראי, 8 חברי כיתת קודמות נרצחו שם. הם היו מעולים. כיתה מאוד מיומנת. אבל הם היו 15, מול 300 מחבלים. פשוט טבחו בהם. 8 נרצחו, 7 איכשהו הצליחו... להילחם וכמה כמובן פצועים, אבל הצליחו לזחול למקומות מבטחים ואז חילצו אותם לבתי חולה. פשוט זווה. יש לי עוד חברה שהייתה בממד עם שני ילדים, היא ובעלה שני ילדים וההורים של בעלה. נכנסו מחבלים, הם איכשהו הצליחו לראות, הם לא הצליחו לפתוח את הדלת של הממד, אחרת כולם היו מחסלים את כולם, אבל הם הצליחו לראות דרך הדלת. הם פגעו לה בראש, כדור פגע לה בראש. היא פשוט מתה במקום. שיש ילדים בממד, קטנים. אבא חיסר אותה בשמיכה. הוא אמר, אמא ישנה. במשך 10 שעות הם היו עם אמא שלהם בממד, בצלוחה. מצד אחד לא ממש הבנתי מה קורה שם, מצד שני, באיזשהו הבנתי בדיוק מה קורה שם. לפי ההודעות הבנתי שאנחנו במסע הרג נוראי, ושכרגע אין לך מה לעשות חוץ מלהישאר בממד ולהתפלל. שוב, 4 שעות לא היה חייל אחד. חייל אחד לא היה. ב-2014
בינתיים אנחנו נרצחים, טובחים בנו. אנחנו קצת התבלבלנו. היה אויב, אזרחים, צבא. מישהו פה התבלבל. זה צריך להיות אויב, צבא, אזרחים. היה לכם קשר לאנשים בעזה? לצערי, כן. קודם כל, אני נולדתי שם לפני 52 שנה. היה לנו קשרים אפילו טובים עם אנשים מעזה. הם באו לעבוד אצלנו, ואנחנו הלכנו לשם לשוק, לים. בתור ילדה הייתי הולכת לים בעזה. לא שהיה אהבה גדולה, וזה היה כמו שכנים. שכנים שמסתדרים. אתה נותן לי, אתה נותן לך, אתה בא לפה, נותן לך פרנסה. לאט לאט כמובן. היחסים מדרדרו עד האנטיפאדה, עד שחמאס עלה לשלטון, ואז נותק כל הקשר. ולאחרונה אנשים קיבלו אישור עבודה. ובאו לעבוד אצלנו בבניין. וכנראה שהאנשים האלה שבאו לעבוד בבניין, שקיבלו אישורים, ולא, כל קבלן שהביא פועלים ערבים מעזה, היו להם אישורי עבודה. הם נתנו אינפורמציה לחמאס. אחרת אתה לא יכול להבין איך הם ידעו בדיוק איפה אנשים גרים, בדיוק מיקומים, בדיוק איפה הנשקיע. הם שמות. הם שמות, האשראי, שהם נתנו אינפורמציה. אני לא יודעת אם הם פעילי חמאס או שאימו עליהם, זה לא מעניין אותי גם, אבל אני יודעת בסוף את התוצאה. שהם נתנו אינפורמציה על מה קורה בקיבוץ שלי, בבית שלי. ואנשים האלה יותר לא ייכנסו אליי לקיבוץ. שום אישור. יודעת שיש לי חברה, שמה יש, היא כל יום שלישי, הייתה לוקחת יום חופש מעבודה, על חשבונה, לוקחת רכב, מתדלקת על חשבונה, נוסעת למחסום ערב, לוקחת ילדים מעזה, חולים שאישר לטפל בהם בעזה, לבתי חולים בישראל, מחכה שהם יגמרו את הטיפול, אם זה טיפול לסרטן, אם זה טיפול למחלה כרונית אחרת, חזירה אותם לאוטו, לוקחת אותם, נפרדת מהם, חוזרת הביתה. היא נרצחה. מה תגידי על זה? מגיע לה למות, אישה כזאת? הם לא בחלו בכלום, פשוט אנחנו יהודים, אז אנחנו צריכים למות. ואנשים, שוב, חקלאים, טובים, שרוצים לחיות איתם בשלום. אבל נגמר. אני יותר לא חושבת על שום אחד שם לטובה. זה לא אני אוהב, זה אני. וזה הילדים שלי. וקודם כל אני. ואני לא מצטערת להגיד את זה. את לא צריכה להצטער. אני לא מרגישה שום חמלה לאזרח שנרצח שם. בהחלט. ממש לא. תגידו עליי שאני לא בן אדם, שאני לא מוניטרי. אף אחד לא חושב עליי שבאו לרצוח את המשפחה שלי. את החברים שלי ואת הקהילה שלי, אף אחד לא חושב על הומניטריה. חברים שלי חטופים שם, אף אחד לא בא מצלב האדום לראות מה איתם. איפה אתם, חסידי אומות עולם, שמדברים אותי על להיות אומנים? את יודעת שבצוק איתן, ילדים בני 10 שחמלנו עליהם ולא הרגנו אותם, שהיום בני 19 באו להרוג את החברים שלי? אותם ילדים שריחמנו עליהם ואמרו לנו מכל העולם, אל תיגעו באזרחים, הילדים, הם היום בני 19, ילדים בני 19 באו וראו את הקהילה שלי. אנחנו ראינו בתמונות, ילדים בני 19. צוק איתן, הם היו בני 10. זה מיד חשבון נפש שכולנו צריכים לעבור אותו בתור עם. בתור עם. ולהבין שעם שמרחם על אכזרים, סופו להתאכזר לרחמנים. בגלל שאנחנו מנסים להקשיב יותר מדי. לא אכפת לי מה חושבים עליי בעולם, לא אכפת לי, כי אף אחד לא חושב עליי שבאו לרצוח אותי בפיג'מה שלי. לא אכפת לי מה חושבים עליי בעולם. אני רוצה להגן על הילדים שלי. מה זה? למה אני צריכה להקשיב למה שאומר לי אהוב, אהוב, אהוב? הם לא גרים פה. הם לא עוברים את מה שאנחנו עברנו. לא מעניין אותי שעשו לי 1,000 הפגנות. לא מעניין אותי. אני רוצה שהילדים שלי יהיו בחיים. מה, זה יותר מדי לבקש? מי יבטיח לי שזה לא יקרה כלום? שוב, איך אני אחזור לגור שם? יש המון שאלות מאוד קשות. אבל את יכולה לדמיין את כל החבל ארץ הזה ריק? הרבה פעמים קורה לנו שיש צבע אדום.
מי שומרים צבע אדום, עד שלי יש נפילה, זה עניין של שניות. יום שישי בערב, כל המשפחה יש ראיתי בסוכה לארוחת ערב. כל הילדים עם הנכדים, עם הכל בסוכה. אם זה היה יום קודם, זה היה אסון. אחר כך כל אחד הלך לבית שלו, ואני נכנסתי הביתה לישון. לפנות בוקר היה צבע אדום. רץ ישר לממד, ובדרך כלל צבע אדום, תכף שניות אחרי זה הייתה, יש נפילה או אין נפילה, אבל פה היה צבע אדום אחד אחרי שני, לא היה זמן בכלל, ונכנסתי לממד. סבתא, את ממקימי ישוב, נכון? מהקיבוץ. מקימי הקיבוץ כפר עזה. כן. הגעת לשם שהשטח היה חלק בלי כלום, ואת התחלת להקים את כל הקיבוץ. זאת אומרת שמאז שהקמת את הקיבוץ, כמה זמן זה אגב? כמה זמן הקיבוץ? 56 שנה לפחות. 56 שנה, לפחות כמו שאת אומרת, לא זכרת מקרה כזה שהיה צבע אדום, צבע אדום כל כך הרבה פעמים? לא זכרתי שיהיה. זאת כבר מאז הרגשת שמשהו קורה. משהו קרה, בדיוק. וגם שטלפנתי לה, עוד שעוד עלי טלפון זמין, אז טלפנתי לנכדה שלי ואמרתי לה, אני שומעת רעשים שהם לא מוכרים לי. והיא כבר ידעה שזה מחבלים, אני עוד לא ידעתי. אחר כך התחלת פשוט את השפה בערבית, וכבר אני חושב שגם שהיה להם איזה... בתחת לחלון של הממד זה הבוסטן. ואני חושב שהייתה להם שם איזה עמדה, כי כל הזמן דיברו שם ודיברו, ואני קצת מבינה ערבית, והם דיברו שם הרבה במספרים. כי יש לי הרגשה שסימנו את הבתים לפי מספרים, שלהם זה אומר משהו, לי זה לא אומר כלום. ואני נורא רציתי אחרי התקרית הזאת ללכת לראות את הניירות האלה בשביל לראות למה שהמספרים האלה לאיזה בית ששייך. כי הם ידעו כל אחד איפה הוא גרה. זה פשוט משהו, התכנון שלהם והתיאום שלהם זה היה משהו... והנכדה שלי כבר ידעה שזה מחבלים, ואמרה לי, סבתא, אל תדברי. את רוצה להגיד משהו רק ב-SMS? וגם פחדתי שתגמר הסוללה. ככה גם הייתה הפסקת חשמל, אז גם אם נגמרה הסוללה, לא הייתה יכולה לטעים, כי זה הייתה הפסקת חשמל. אז ישבתי 30 שעות, בלי מים, בלי חשמל, בלי תקשורת מבחוץ, והייתי בטוחה, ולא ידעתי יום, לילה, לא ידעתי כאי החושך מוכלל. הממד סגור עם ברזל, וכל הזמן אני שומעת, כל הזמן יריות. כל הזמן יריות ואני שומעת את ה... ואני שומעת את המחבלים מדברים ביניהם. ואוויר? מה עם אוויר? לא עם אוויר. ואמרתי, נטלי, אני לא נושמת. אמרתי, סבתא, נדמה לך, את נושמת, תנשימי עמוק, תנשימי עמוק. והיא התחילה לדריך אותי איך לנשום, ואני הרגשתי שגם האוויר נגמר, כי לא היה מזגן והכל סגור. ובאמת, אני בטוחה שזהו, זה... בשום שלב, ידעתי שאני הולכת למות, ואמרתי, אם ככה, למה לסבול? רציתי לפתוח את הדלת ולצאת. וידעתי שברגע שאני אפתח את הדלת, אני אמות. ולא היה רחוק הרגע, ופשוט איבדתי... איבדתי שליטה בכל, לא היה אכפת לי כבר כלום. לא ידעתי מה עם הבנות שלי, לא ידעתי מה עם הנכדים שלי, לא ידעתי כלום, ניתוק מוחלט מהכל. זה היה טירוף. מה קרה ברגע הזה שרצית לצאת החוצה ובסוף, מה גרם לך להישאר בפנים? אני לא יודעת. אני לא יודעת מה גרם להישאר בפנים. הרגשתי בשום שלב, גם אם הייתי רוצה לצאת, לא הייתי יכולה לצאת. כי נפל קסם על הבית, ונפל על ה... ארון, וכל הארון נפל על הדלת של הממד. אז ככה שהחילים לא יוכלו לפתוח את הדלת, אלא אם כן לנקות שם, אבל... וכמו כל זמן אמרו בערבית, פתח אלבב, לפתוח את הדלת. ואני שתקתי, לא אמרתי, יש מישהו? לא עניתי. זאת אומרת, תתתי מקסו שאין שם אף אחד. והייתי עם כלב שמצד אחד הוא נתן את הביטחון שהוא יהיה יחד איתי, כי שהוא נובח, הערבים נורא פוחדים מכלבים, אבל מצד שני פחד שהוא ינבח כזה, ידעו שיש שם מישהו. ועמדתי, הייתי דרוכה, בגלל הכלב הייתי גם דרוכה, שלא ינבח, והייתי גם במצב כזה שלסתום לו את הפה אם הוא ינבח, כי הייתי במצב שכבר לא... איבדתי את השנות, לא... התגשתי שכבר אין משמעות לחיים. אבל מה שאני רוצה להגיד לך, שבחדר, איפה שנפל הקסם, זה חדר של הבן שלי, אני אם שכולה. וזה... נפל הקסם... וכל פעם שיש צבע אדום הייתי דואגת לקחת כל הדברים של ירון, של הבן שלי, להכניס לממד. בפעם לא הספקתי. וכשהקסם נפל, וכל זמן חשבתי, אין לי עכשיו שום מזכרת מירון.
מהבן שלי. והנכד שהלך כך לבית, והוא ראה את הבית וראה את כל מה שקורה, אז הוא אמר לי, סבתא, התמונות נשארו על הקיר. כל התמונות שלו, הוא אומר לי, יש רק אבק, הוא ניגב ככה את האבק, הוא אומר לי, התמונות נשארו. אמרתי, תיקח עכשיו את כל התמונות ותכניס אותן לממד. אז כל התמונות של ירון פחות, נשאר כל הבגדים שלו וכל המזכרות שלו, אין כי זה, כל נפל שם. אבל פחות התמונות נשארו. אחר כך שכבר הגיעו החיילים, וכבר אמרו, באנו לחלץ אותך, כבר שמעתי עברית, לא רק ערבית. אבל גם הערבים דיברו עברית, לא פחדת? הם דיברו, אבל הבנתי בערבית, כי הם בהתחלה דיברו בעברית, והם גם התחפשו לחיילים, ואמרו, באנו להוציא אתכם. בשביל שיפתחו את הדלת של הממד, ואז לפעמים היו נכנסים לממד ומחכים, כי ידעו שחיילים באים לשחרר. יש לי חברה שאמרו בנו להוציא אותך, פתחה להם את הדלת, נכנסו, ואז החיילים באו, ובתוך הבית היו קרב יריות, בין המחבלים לבין החיילים שלנו. זה היה זוועה, ריסו את הבית לגמרי. פה שאמרו בנו להוציא אתכם, קודם כל דיבר ברבים, אבל אתכם. ולא עניתי, לא יודעת, יש מישהו ככה אמרו לי, יפתח אלבב, ואז אמרו לי, אם בעברית, אם לא תפתחי את הדלת, אנחנו נפרוס את הדלת ונערוג אתכם. שוב, לא דיברתי, לא שמעתי כל בקושי, נשמתי, גם אוויר לא היה. וואו. אז בקושי נשמתי, ושכבר באו חיילים ואמרו, באנו לחלץ אותך, אז כבר שמעתי עברית, עברית, וגם, ואז אמרו לי, את לבד? אז אמרתי להם, כן, כבר יכולתי, כבר ניהלנו שיחה, אבל לפני זה, לפני שהתחיל כל הזה, עוד ב-SMS שלחו לנו בוואטסאפ, סיסמה. אמרו שאנחנו צריכים שנגיד את הסיסמה, ורק אם יגידו את הסיסמה, אנחנו נפתח. אז אמרתי להם, תגיד, אני כבר 30 שעות, כבר מחכה שיפתחו לי את הדלת, בואו לפתוח, ואני אומרת להם, סיסמה. דיבורה גדולה, סיסמה, אז אמרו לי את הסיסמה, אמרתי, אני לא פותחת. אז מישהו מאחורה אומר, זה הסיסמה של נחל עוז, ואנחנו בכפר עזה. ואז אמרו 13, 13 זה הסיסמה שלנו. שאמרו 13, התיישבתי על הרצפה באפיסת כוחות, חלק מהזמן גם החזקתי את הדלת, כי הדלת הייתה ככה, אז בצורה כזאת היא נעולה, וככה היא סגורה, וככה היא נעולה. ככה לא יכולתי לעשות, נשארה הדלת ככה. וואו. ואז אני עם היד, החזקתי את הידית. אז חזקתי המון זמן, וגם כבר עם המון כוח. אם היו רוצים לפתוח, יכולו לפתוח, כי יש להם כוח קצת יותר ממני. כן. אבל בכל אופן, נתן לי הרגשה שם, נתן לי אמר לי, תחזקי את הידית. ואז החזקתי את הידית. ובריאה שאמרו שזה חיילים, וזה, עזבתי את הקוף, תשבתי לרצפה באפיסת כוחות, ואמרתי, זהו, זה... ואז היה רעש, וזה, ולא אמרתי, מה קורה? זה... ראיתי שהם לא נכנסים, הייתי פתוחה שזה מחבלים שעובדו עליי. פשוט התברר שהם פינו את המקום בשביל לפתוח את הדלת. כי הבטון והקסם והכל, עוד הקסם נמצא שם דרך אגב, שצילמו לי זה, ראיתי את זה. שזה בעצם הנס שהציל אותך. זה מה שהציל אותי, זה מה שהציל, זה מה שהציל, זה מה שהציל, לא רוצה להתעסק איתי, גם לא דיברתי איתכם שאין שם אף אחד, וגם לא יכולו לפתח את הדלת, לא תעסקו איתי. ניסו דרך החלון, זה לא שוויתרו כל כך, כי כל זמן דרך החלון ירו ודפקו וזה, וניסו דרך החלון להיכנס, אבל לא נכנסו. ואחר כך שהחיילים, ואז פתחו את הדלת, וראיתי את החיילים לפניי, ילדים יכולים לתת נכדים שלי, לא ילדים שלי, נכדים, אמרתי. לפי דעתי, אני חושבת שהם הגיבורים, הם סיכנו את עצמם בשביל להציל אותנו. ולא ידעתי עוד מה מהבנות שלי, לא ידעתי עוד כלום. ידעתי ששני הבעלים נהדרים. כבר אמרו לי שגם עומר נהדר וגם שחר נהדר. ומשם לקחו אותנו קודם כל. בינתיים המחבלים כבר ידעו שיש חיילים בתחנת דלק. זה בכניסה לקיבוץ, והתחילו לבוא מחבלים לתחנת דלק. אז קודם לקחו, מי שכבר הצליחו להוציא, לקחו אותנו למשמר הנגב. ואז קודם כל בא רופא, נתן לי הרגעה, כי הייתי נורא היסטרית, נורא זה. והוא נתן לי, הביא בקבוק קטן איתו. ושם לי בפה איזה ארבע טיפות, טמטם אותי לגמרי, זאת אומרת, לגמרי הייתי, השפיע על המקום. והוא מסתכל עליי ואומר לי, באתי, מה, איך את מרגישה? אז אמרתי לו, אני רוצה את הבקבוק.
הוא ניבה לקחת את המרובו, חשב שאני לא אשתכה לקחת לו אותו. וזוב, אחר כך באנו לעינה, ופה באמת קיבלו אותנו בלי בגדים, בלי מפרשת שיניים, בלי מפרשת שר, כלום, כלום, כלום. הכל, הכל, נתנו לנו הכל, כל מה שרק אפשר, מחסן פה, בגדים פה, הכל, אוכל. ואז התחלנו לאט לאט לשמוע את כל מה שקורה עם החטופים ועם הכל. ועכשיו אני, כל תינוק שנולד בכפר עזה, אני שורקת לו עפודה עם שם. זה משהו שנורא. ואמרתי, היות, ואני עכשיו, יש לי פה עוד בית, שזה שפעים, באמת זה כמו בית, באמת הכל. והתחלתי לסרוק עפודות את התינוקות של שפעים. וואו, באמת? וזה מאוד מאוד עשה להם. וכל זמן אמרו לי, מה להביא לך? כל המשפחה, כל החברים. אמרתי, אני לא רוצה כלום, יש לנו הכל. בסוף אלה בדעתם, תביאו לי צמר ומסרגות. וואו, איזה רק יופי. רק אמרתי צמר ומסרגות, היית צריכה לראות איך יציפו אותי. אבל יציפו אותי בכמות כזו של צמר, התחלתי לעשות את כל מיני דברים. נניח עושים, אני כבר שייכת לאיזושהי קבוצה שאני מקבלת המון, קודם כל קוראים לחיילים. אז אני עושה סדנה של סריגה, מלמדת סריגה, וגם מי שכבר יודע נותנת להם לסרוק את הכובעים, ועושים גם ריבועים 20 על 20, שעושים איזו סמיכה, לא יודעת מה. אז זה מה שמעסיק אותי. איך העשייה מרפאת, ממש, ממש מרפאת העשייה הזאת. סבתא בתיה, את תחזרי לשם? לכפר עזה? כשקרה מה שקרה, אמרתי, אני לחזר להיות לכפר עזה. כי כל זמן אמרו לכל המשפחה, מה את צריכה לחזור לכפר עזה? אמרתי, הבן שלי שם, אני חוזרת לכפר עזה. ירון היה קבור שם, אמרתי, הבן שלי, אני שייך לכפר עזה. היום גם ירון, גם הבת שלי, וגם שני חתנים, עוד מעט אני לא רוצה לחזור לכפר עזה. אבל אני עם הבנות שלי, איפה שהבנות שלי יהיו, זה מה שחשוב לי עכשיו, זה הבנות והנכדים. איפה שהבנות שלי יהיו, שם אני אהיה. ואת הבמות הזה אני לא רוצה לראות. לא רוצה לראות בעיניים. גם אמרתי, אם אני אגיע לשם, גם אני לא נעשות לי שם. כן. אמרו, עד שאני אגיע לשם כבר לא יהיה ממד, לא נצטרך את הממד. כן. אשר יהיה מאמין. אפשר חיבוק, סבתא? בכיף.